I don't want to set the world on fire. I just want to start a flame in your heart. In my heart I have but one desire, and that one is you. No other will do. I've lost all ambition for worldly acclaim. I just want to be the one you love. And with your admission... תרפד את עצמך או משהו. בטח, עכשיו אני רוצה. וואי, ממש יפה פה. כן? וואי, בחרתי מקום שיהיה ככה כיף לשבת, לבד. רומנטי. נכון? וזהו, זה כי היה לי, רציתי פשוט לספר לך איזה משהו. בגלל זה בחרתי ככה מקום בודד, יחסית. וואי, אין פה אנשים. מה עשית להגיד? זה משהו שהוא כזה מציק לי שאני לא מספר לך, ואת יודעת, כאילו אנחנו הרבה זמן ביחד והבטחנו שלא יהיה סודות, אז אני ככה, אני... שחר? אתה מותח אותי? כן, אני אגיד לך את זה חד וחלק, יש לי פיצול אישיות. מה? מה זאת אומרת? בסך הכל יש לי כמה אנשים בראש. למה לא סיפרת לי עד עכשיו? פחדתי שלא תקבלי את מי שאנחנו. זה די מדהים שלא שמת לב עד עכשיו. פאק. אתה תפסת את כל המקום, אני הורג אותך פעם. סתום את הפה, אתה תפסת 75% מהמקום שם. שקט, נו, אני באמצע שיחה. אל תהיו מעצבנים. טוב, סליחה על ה... מה, אי סדר, המפגרים פשוט יצאו החוצה, זה לירן. סתם איזה מכוער אחד מרחן. סתום. שקט אתה. וזה גל, סתם איזה שמן מסריח. לך לעזאזל. אתה לא רוצה שאני אשתלט על הגוף שלך וחברה שלך, מה אני עושה? לא, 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 מספיק, מספיק, עזוב. כן, כן. יאללה, נו, אתה מאיים. שתוק, שתוק. אידיוט. שתוק אתה גם, כן. סתום. יאללה, סתמו את הפה כבר. סתמו. מספיק. מה, אתם רוצים לקבל מכות? כאילו, אני לא מבין. בוא נראה אותך גבר. תפה! מה אתה עושה? שחר, תפסיק! תפסיק! בוא! מה אתה עושה? שחר, תפסיק! תפסיק! סליחה שזה מוגש באופן הזה, פשוט היה לנו איזה ריב קטן. זה בסדר, אני עדיין אוהבת את כולכם. פאק, הוא סמק! מה? תחזור, אתה יודע שאנחנו לא יכולים להתרחק מהגוף. בוא, אתה לא יכול להתרחק גם ככה, שב, נו. יאללה, כנסו פנימה. אפשר לחזור? יאללה, היה לכם מספיק זמן, אנחנו חזרו. כוח. טוב, אז אחרי שהמוקיינים האלה נכנסו פנימה ויש לנו חצקת לך ולי, היה לנו בסך הכל יום לא נורמלי וטיפה משוגע כזה, אז נתתי לך מתנה מעצמי. תודה. בשבילך. I'll have reached the goal I'm dreaming of. Believe me, I don't want to set the world on fire.